גם על הקרקע, קודם כל יש אוכלוסייה, טפל בפריד, טפל, תעזור לשקם את המבנים. יש כאן מערכת שלמה שאנחנו יכולים לעשות, אבל גם בתחום המדיני. אם אנחנו לא נעשה מדיני, עכשיו נחכה, מה שיקרה זה שיקימו לנו יוזמה שתהיה ניזונה ממה שקורה היום בשטח, ואני לא בטוח אותם. מי זה אלי? מי זו חברה חדשה? גדול, נתת לה נשיקה, אז היא נסעה לאכול, יואי, אבל ניסתה לאכול את עצמה. גדול. כן, צ'וצ'ה. רוצה לאכול אותה? כמו שהוא לומד בתקופת הנשיאות שלו, אני מניח שהוא ישלח משלחת למזרח התיכון, שתיפגש לכולם, שתלמד את הנתונים, שתביא את זה בחזרה. מה שאני רוצה להגיד זה לא תסתיים לגמרי. זהו, מתות לך משהו חדש לעשות?